זה יכול להישמע נורא טריוויאלי ואפילו ממש פשוט. אני בסך הכל רוצה שהתלמיד יאהב את מה שהוא עושה. הוא יאהב ללמוד, הוא יהיה מחובר לזה. תהיה מעורבות רגשית ולימודית גבוהה בכיתה. זה כל מה שאני רוצה. שתלמיד יושב בכיתה והוא מרגיש משמעותי. הוא מרגיש שמה שקורה כאן הוא בעל ערך בשבילו. הוא מרגיש שאסור לו להחמיץ או לפספס רגע אחד מהשיעור. לשם אני רוצה להגיע. נשמע כמו חלום? אני לא בטוח. אולי זו מציאות, רק צריך לדעת איך עושים את זה. והכוונה שלי בזה היא שצריכים להעביר את האינטרס משולחן המורה לעבר ליבו של התלמיד. לא להשאיר את הערך של השיעור בכך שאני המורה יודע שזה חשוב, מבין שזה חשוב, יכול לחתום על זה. לא, אני רוצה שהתלמיד לא רק ידע שזה חשוב, הוא ירגיש בכל איבר בגופו שמה שקורה כאן הוא בשבילו, הוא מרוויח מזה. תלמיד שואל את עצמו תמיד, מה יוצא לי מזה? מה יוצא לי מהשיעור הזה? האם מה שקורה כאן הוא באמת בשבילי, או כי המורה צריך לקבל משכורת? אז אוקיי, הוא לא שואל את זה בקול, הוא לא שואל את זה במודע, אבל בסוף זה מה שהוא שואל. הוא רוצה לדעת ולהרגיש ולהאמין שאני המורה כאן בשבילו, ואני מביא לו באמת ערך בשיעור הזה. לשם אנחנו שואפים. איך עושים את זה? זה סיפור שלם.